יבוא יבומז דף נ"ד, אנחנו מתחילים עם השורה השביעית, מינו הנמילה. למדנו במשנה הרבה חידושים, שהבעל יבימתו בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, אחד המערב, אחד הגומר. מינו הנמילה, מה המקור לכל זה? לטונו רבונו. יבמה יבוא עליה מצווה. דבר אחר, יבמה יבוא עליה, לא משנה איך, בין אם זה יהיה בשוגג, בין במזיד, שוגג רש"י הסביר למעלה שהוא חושב שזאת אישה אחרת, מזיד שהוא מתכוון לשם זנות ולא לשם מצווה, בן באונס, כמו שהגמרא העמידה למעלה, בן ברצון. השוטר מראה איך אתה לומד את זה? הרי והוא הפיקטה, אמרת בכותרת, הפיקטה למצווה, שיש מצווה בביאה יותר מבחליצה. אומרת המראה למצווה? לא צריך את הפסוק הזה, יש פסוק אחר. מביאים לא יחפוץ האיש נפקא. משם אנחנו כבר לומדים, החפץ, מה שלכתחילה אנחנו רוצים שהוא ייאבן. אז אם כן, מה זה יבמה יבוא עליה? וחייה תקרא ללמד אותנו בין בשויגג, בין במייזית, בין באונס, בין ברצון. זה בריתא אחת. תניא עידה. יבמה יבוא עליה, זה משמעות של ביאה כדרכה. ולקחה לא לאישה ואיבמה. ולקחה זה מלמד גם אם הוא בא עליה ביאה שלא כדרכה. ואיבמה. אם היה כתוב ואיבם, אז זה כבר מלמד אותנו שביאה גומרת בה, ואין כסף פושטר גומרים בה. והה המיותרת של וידמה, זה מלמד גם כן שבעל כורחה. יבוא עליה בעל כורחה, קנה. דבר אחר, ומה יבוא עליה בן משוגג, בן בואינזין, בן בואינזין ומרוצן, כמו שאמרנו בברייתא הקודם כשאתם אמרו, הפיקטה אתה יבוא עליה לכדרכה. עונה הגמרא, לא צריך. ההוא מלהקים להכיב שם נפקא. איך מקימים שם? זה בביאה כדרכה. במקום שמקים שם, אז יבוא, יבוא עליה זה הכוונה בין בשויגג וממזית וכולי. וכי איתא קרא בין בשויגג וממזית בין באונס ובין ברצון. גוף, eh, הזכרנו בראש העמוד אומר רב יהודה ישן לא קנה ביבים אבים טוב. למה? דאמר קרא יבמה יבוא עליה עד המכוון לה לשם ביאה. רש"י למעלה אמר ישן לאו ברדעת ולאו קניינו קניין זאת אומרת בפסוק רואים שצריך קניין ואותניה בברייתא בן ער בן ישן, תתקן, אימא, בן ערה בן ישנה היא. אמרה ואותניה בן ער הוא, בן ישן הוא, בן ערה היא, בן ישנה היא. עונה הגמרא הברייתא מדברת, אחרי במאי עסקינא במתנמנם. שהוא לא לגמרי ישן. אז מייל הוא יכול לעשות קניין. ומה הגדרה? איך אדם מתנמנם? עומר אבא שינים ולא נים. טיר, טיר זה לשון ער, ער ולא ער. כגון דקאולה, אומרים לו בשמו ואני. אבל הוא לא ידע להדור את סבור, שואלים אותו איזה שאלה בסברה, הוא לא יודע לענות. אבל וכמעט כולי, מתקע. אדם כזה הוא בר קניין. אבל הוא לא נחשב בעל רצון. גופה, אמר רבי, נפל מן הגג ונתקע. הוא חייב בארבעה דברים, בנזק, בצער, בריפוי, בשבט. ובנבינתו לא קנה. בנזק, בצער, בשבט, בריפוי, אבל בושת לא מחייב. למה דאמר? אמר אין, חייב על הבושת עד שיתכוון עומר אובן התכוון להטיח בכותל, הוא לא התכוון בכלל לשם ביאה. והטיח באבימתו בי, לא קנה, להטיח בבהמה, והטיח בבמה. קנה. למה? דאק המכוון לשם ביאה בעולם, זה מספיק. אחד המהרי אמר הוא למיניין להערעה מן התורה. אמרנו ההרעה זה לא ביאה גמורה, ועוד מעט הגמרא תגיד מה זה בדיוק. שנאמר, ואיש אשר ישכב את אישה דבה וגילה את ערוותה, את מקורה הארה. מה זה אומר? הארה. מכאן להארה מן התורה שגם אם הוא לא עשה ביאה גמורה. אשכחה נידה. שאר הראיות מנין וכי תאם אלף לה מנידה, אני אגיד לך לא, מה לנידה שכן מטמא את בוהלה, היא מאוד חמורה. אלא אש, אציה מפסוק שני, מאשת ה. דרכים, ואיש אשר ייקח את אשת אחיו נידה היא. מה אתה אומר נידה היא? וכי אשת אחיו לעולם נידי, אלא היא נקראת כמו נידה. מה נידה? האיסור שלה גם בהערעה. אף אשת אח בהערעה. אז כל האריות למדות מאשת אח. פשוט אמרה, מה לאשת אח? שכן בידו לרבות? אפשר לרבות. אדם יכול לאסור על אחיו הרבה נשים בעולם. דהי באי מקדש ואז ואזילקי אלפא יכול לקדש אלף נשים. אלא מקור שלישי, עטיה מאחות אב ואחות אם, דכתיב, פרשת קדושים, וערבה את אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, כי את שערו הארה. אז הנה, גם פה כתוב הארה. ואתה אומר גם, גם פה, היא קלע מה לאחות אב ואחות אם, שכן איסור רבה מעילה, זה לא איסור שבא על ידי פעולת קידושין, היא אחות. טוב, מחזה לא אטיה, באמת אי אפשר ללמוד לא מנידה לבד, ולא מי יש אתך. ולא מאחותה ואחות אם. אז מה? תייסי מתארתן, נלמד משניים, בוא נבדוק, מי תייסי, מאיפה תלמד? תייסי מאשת אתך ואחות אב ואחות אם? אני אתחיל ואגיד, מה לאן אך שכן אסורים משום שאיר? זה איסור קורבה, אבל איסורים לא משום קורבה. אולי לא יהיה דין הערה. אלא תייסי מנידה. שהיא לא קרובה, ואחותה ואחותם, גם פה אפשר לדחות, מה לאלח שכן איסור אבא מאליו? אבא, מה שאם כן איסור אשתך זה לא אבא מאליו, אלא תשאי מנידה ואשת ואשתך ופה מה יפרח? תן לך שום פרחה. אם <coughs> תברוך מה <מעל> לנידה שכן, <אח> <אח> מה אמרנו על נידה? שכן איסור אבא מאליו? <יש> אשתך תוכיח. <אח> מה תגיד, מה לאשתך שכן איסור קרובה? נידה תוכיח. מה תקיף לו רבכם בריילא לרבי כמה ללידה ושטח שכן אין להם היתר בחיי אוסרן? תאמר באשת איש שכן יש לה היתר בחיי אוסרן יכול לגרש אותה אז אולי באשת איש לא נגיד שאיסור ההרעה כביאה אמר לו רבכם עדיף תל רבינה איזה מין דיבור אתה אומר? שכן אין להם היתר בחיי אוסרן, אתו נידה ואשת אח בחיי אוסרן, הוא דה אין להם היתר, אבל לאחר מכן יש להם היתר. הן בכלל לא קשורות לחיי אוסרן. זאת אומרת, נידה ביום שהיא אסורה אסורה, לא משנה אם יש לה בעל או אין לה בעל. אשת אח בבנים טליה מיל... רחמונה. אלא ככה הקושייה, אלא פריח אחי. מה לנידה ואשת אח שכן אין האיסור שלהם מתיר אותם אף פעם. עצם האיסור לא מתיר. תאמר באשת טיש, שהאוסר, היינו הבעל, שאוסרה מתירה. אז כן, אי אפשר ללמוד. אלא אמר רבי יונה, ואיתי מרבו נברי עברי לרבי ישועה, אמר קרא כי כל אשר יעשה. בסוף פרשס, אחרי. אחרי שהתורה מונה את רשימת כל האיסורים, היא אומרת, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות. פה בפסוק הזה הוגשו כל האריות כולם לנידה. <צור> מה נידה <בערה>? בהרע? <אף>, אף כל בהרעה עכשיו קיבלנו שתי פסוקים מיותרים, גם באשת תח, ששם כתוב נידה, וגם באחותה ואחותם, אז הגמרא מיד שואלת, ואלה נידה, די גם באשת אשת תח, למה לי? משלמה צריך לכתוב? אצל אשת אחיו נידה היא. אומרת הגמרא, זה בא לדרשה של רבוני, כדרבוני דאמר רבוני, רמז לבמה מן התורה מנין, לא פורש מנין, הכתיב יבמה יבוא עליה, אלא רמז לבמה שאסורה בחיי בעלה מנין, יבוא מישהו ויגיד רגע, רגע, רגע. כמו שכשאחיו מת ולא ילדים מותר לבוא על אשתו, נו, אז אולי כבר גם בחיי, בחיי אחיו מותר. אומרת הגמרא, מה פירוש מנעין סבראי? וידאמר, אחרמונה לאחר מיתת בעלה שריע, מה אתה מבין? מכלל, בחיי בעלה היא הייתה אסורה? אומרת הגמרא, אז מה? מי אמר? בדילמי לאחר מיתת בעלה יש מצווה לבוא עליה. מצוות תיבוא, בחיי בעלה אולי זה אין מצווה, אבל אולי יש רשות. אין אמי אפילו אם נסכים, שמה שבחיי בעלה זה אסור אבל זה רק משמעות של עשה. לאחר מצד בעלה אין, בחיי בעלה לא. אבל לאו הבא מכלל עשה, עשה, אבל אתה לא יודע שזה לאו אם כרת. על זה אמר קרב, איש אשר ייקח את אשת אחיו נידה היא. מה הכוונה? וכי אשת אחיו נידה היא? אלא כמו נידה, מה נידה? אף על פי שיש לפעמים שיש לה היתר. כשאין לה דם היא מותרת. לאחר מכן. אבל בכל אופן בשעת איסורה, בשעת... שהיא אסורה זה ביקרת, אף אשת אחלה מאף על פי שיש לה היתר לאחר מכאן, אחרי מיתת בעלה, בחיי בעלה ביקרת. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לפסוק השני, ההערה שכתובה, ההערה, דכתיבה גבי אחות תא ואחות הם, למה לי? זה בא על הדרשה של וכדי בואי מנה רבין המרובן. הוא שאל אותו ככה, המערה בזכור, מהו? אז אם אתם ממש שאלה, בזכור, משכבי שכתיבה. מפורש כתוב לרבות כל סוגי משכה. אלא המערע בבהמה אמרו, אמר לו אם אינו עניין להערה הערעד גבי אחות אב ואחותם דתיה ברקי שם ורבי יונה זה מיותר תנאו עניין להערה להערעה בבהמה שהוא גם חייב. אומרת הגמרא רגע בימה? מי שבא על בהמה זה חייבי מיתות אז מה אז אם הייתם הכתיבה להערעד ידעה גבי חייבי כריתות בדוגמה של אחות אב ואחות תם שזה רק כרת לכתוב גבי מיתת בית דין ונעלף מיתת בית דין ממיתת בית דין עונה גמרא עכשיו דבר מעניין, היידא דקור לקרא, כל הפסוק של אחותיו והחותם שכתוב בפרשת קדושי, כולו לדרשתי, אז לכן כתיב בינה מהמילתא לדרשה, הופה עכשיו גילינו דבר מאוד מעניין, מה אתה אומר שכל הפסוק הזה לדרשה, מהי דרשה? הדבר הראשון נקדים, שיש לנו פעמיים בתורה את הרשימה של כל הראיות, פעם ראשונה בפרשס אחרי, התורה עושה רשימה ארוכה. שם ברשימה כתוב אסור. ערוות זה לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תקרב, לא תגלה. כתוב אסור. בסוף כתוב שיש כרת, אבל לא מפורט איזה עונש יש בכל אחד. פרשת קדושים כתוב כבר פירוט של העונשים. לא באים לחדש את האיסור. פתאום לגבי אחותיו ואחות הן, אתה חוזר ואומר שהן אסורות. בפרשת קדושים. זה מיותר. ותניא ערוות אחות אביך לא תגלה כך כתוב בפרשס, בפרשס אחרי זה ברשימה הראשונה בן מן האב בן מן האם מאיפה אתה יודע? אתה אומר שהיינו אחות אב בן מן האב בין אם היא אחותו של אבא מן האם מי אמר רואינו אלא מן האב ולא מן האם ודינו אפשר ללמוד את זה חייב כאן וחייב באחותו מה אחותו? אדם אסור לבוא על אחותו בין אם היא אחותו מן האב בין אם היא אחותו מן האם כפי שעוד מעט נראה מאיפה יודעים אף כאן בין מן האב בין מן האם או כלך לדרך זו חייב כאן וחייב בדודתו דודתו זה אשת אחי אביו או אשת אחי אמו מה דודתו מן האב ולא מן האם היינו האישה של אחי אביו דווקא מן האח, אבל אם היא מן האם אין עליו, אין אשתו באיסור ערווה. אף כאן, אחותו, נגיד דווקא מן מנע האם, ולא מן האם. עוד פעם, כמו שדודתו אשת אחי אביך מן מנע האם ולא מן האם, כך אולי אחות אביך, היא תהיה רק אחות אביך מן מנע האם ולא מן האם. אז נראה למי דומה. מצד אחד, דני ניסורה הבא מאליו, מאיסור הבא מאליו, אחות אביך. עדיף ללמוד את זה מאחותו, שזה שתיהם איסור הבא מאליו. ואל תוכיח דודתו שאין איסור הבא מאליו. הדוד קידש אותה ואז היא נהייתה דודתו. זה מצד אחד. או, כלך לדרך זה, דנים קרובי האב מקרובי האב. היינו, אחות אביך, תלמד אותה מדודתך, אשת אחי אביך. ואל תוכיח אחותו שזה קרובי עצמו. אנחנו לא יודעים איך ללמוד. אז מה אנחנו אומרים? תלמוד לא אמר, ערוות אחות אביך לא תגלה. כך כתוב פעם נוספת בפרשת קדושים. וזה מיותר. בין מן האב, בין מן האם. ואותו דבר, ערוות אחות אמך לא תגלה. בין מן האב, בין מן האם. אז ריבינו, שאחות האב ואחות האם שאסורות, זה בין אם הן אחות מהאבא, בין אם הן אחות מהאימא. למה צריכים להגיד את זה גם באחות אב וגם באחות אם? למה לי למי באחות אב? למה לי למי גם באחות אם? אמר רבבו צריך, והיא כתבה חמונה באחות אב, והייתם לו דווקא שמה אחות אב, בן מין מנה, האב, בן מין האם, שכן יש לה חייס. משפחת אב היא נקראת המשפחה שלו. אבל אחות אם, אב, אימי לו, והיא כתבה חמונה באחות אם, שכן ודאית, אחותו, מהאימא, אחות האימא שלו היא ודאי קרובה שלו אבל אחות האבא אולי חס ושלום זה לא אבא שלו אבל אחות האבא לא לכן צריכה אוקיי עכשיו אנחנו חוזרים אמרת מקודם דודתו דפשיטה ללטנא שדווקא מן האב אחות היינו אשת אחי אהב מן האב ולא מן האם, מן אלה אמרו ועציה דודו דודו כתיב אחה ערוות דודו גילה וכתיבתם או דודו או בן דודו יגלנו בפרשס בהר מה לה לה צריך לבדות את הדוד מן מנה האב ולא מן האם, אף כאן מן מנה האב ולא מן האם ואתה מן הלאה. שם כתוב, אמר קרא, ממשפחתו יגלנו. ואנחנו יודעים, משפחת אב קרויה משפחה, משפחת אם אינה קרויה משפחה. עד כאן דף נ"ד.